לפני שנתחיל ללמוד כיצד להקים טבלאות ציר, כדאי להכיר את מושגי היסוד שישמשו אותנו במהלך הקורס. אני ממליצה לכם שוב לצפות בקורס טבלאות ציר 2010 באתר הסקולי, שם מוסבר כיצד לייצר טבלת ציר בפירוט רב. המושג הראשון הוא טבלת הנתונים. מדובר בנתונים גולמיים שמסודרים בטבלה, והם המקור לטבלת הציר. במקרה שלנו, טבלת הנתונים היא טבלת הוצאות משק הבית, כפי שאתם יכולים לראות כאן, בגיליון הנתונים. עמודה מכילה נתונים מאותו הסוג, לדוגמה חודש, שנה, תיאור הפעולה וכן הלאה. שדה הוא כותרת העמודה. בדוגמה שלנו השדות נמצאים בשורה מספר אחת, כאן, ומהווים את הכותרות. פריט הוא נתון בתוך עמודה. במקרה שלנו, פנאי, תקשורת, או דיור הם פריטים של תחום. תא הוא הצטלבות של שורה ועמודה, והוא מכיל בתוכו את הפריטים. רשומה היא אוסף פריטים שמופיעים בשורה אחת ושייכים לאותה הישות. בדוגמה שלפנינו, כל פרטי השורה השנייה שייכים לאותה הוצאה. טבלת הציר מציגה את נתוני טבלת הנתונים בחיתוכים שונים, כך שיהיה לנו קל לנתח תהליכים ומגמות. בואו נעבור כאן ללשונית טבלת ציר, ונוכל לראות את טבלאות הציר שמבוססות על טבלת הנתונים שלנו. טבלאות הציר מהוות כלי יעיל לתמיכה בהחלטות. במקרה שלנו, שוב, כפי שאתם יכולים לראות, הקמנו מספר טבלאות ציר לניתוח הנתונים. הטבלה הראשונה, כאן, מציגה לנו את ההוצאות וההכנסות החודשיות, ואילו הטבלה השנייה מפרטת הכנסות בנושא דיור, חינוך. ומזון. בואו נעבור לשיעור הבא, שם נלמד מהם התנאים ההכרחיים ליצירת טבלת הציר.